אז מורן הביאה לי את המשזף הזה כי אני לבנה בחלק הזה ובחלק הזה בגלל הצבא. וזאת השמלה שלי, אני עוד מעט אראה לכם, ועשו לי כבר את השיער, שזה ממש מהמם, אני מתה לראות את זה. מיכל, אני לא יודעת ללכת על הכבש. אבל תמשיכי ללכת לבמה, תמשיכי לא לעצור. עכשיו הבמה לא חזקה. עם סרטונים שלה. תודה לג'וי שצילמה אותי, ועוד מעט גם יעברו ויעשו לה שיער וילבישו אותה, ואנחנו נמשיך לעדכן אתכם. תראו איזה טבעת מהממת של ינשו, ועושים למיטל עכשיו את השיער, ועכשיו מורן מאפרת את ליאת. שבעצם מטבח, סוג של מטבחון קטנטן, פה אנשים אוכלים שותים, פה זה הסטודיו כביכול הצילומים שכבר הצטלמתי כמו שראיתם. סך הכל מקום מאוד יפה, אינטימי כזה. הנה העקבים, אני נעלתי עקבים שחורים. זאת הסטייליסטית ג'וי עדן וצופה חמודה שהיא הבת של הסטייליסטית. מזמרחתי תלק, איך הלק? לא כל כך רואים הבדל, אולי בגלל התאורה פה. אז עכשיו אני בעצם מנשנשת ושותה כי כל היום לא אכלתי ולא שתיתי, אולי רק איזה משהו קטן כמו שראיתם. אני אעלה לכם תמונות לאינסטגרם. וזהו כעיקרון, אז אני עכשיו אני שותה קלמנטינות ואוכלת שוקולד. זה כל מיני דוגמאות לתסרוקות. הנה יש פה גם מפורסמים, טיילור סוויפט. וזה מה שעשו לי בשיער, זה מה שאמיר בקשי. יש לו מספרה בחולון, הוא עושה עכשיו לנשפים וזה, שווה לבדוק. וכן, זה מהמם. We'll be right back.
See me in a spotlight, ooh, I love your style. Show me what you got, cause I won't waste my time. See me in a spotlight, ooh, I love your style. שאתמול לחברה שלי עכשיו להתחתן, זה הייתה סמלה שלה. אז עוד שנייה מסיימים להפר את ג'ויו שחמודה, ואז תעלה על סמלה, והביאו פיצות. פיצות, ימי ימי. פיצה עם זיתים. אני רעבה. מה זה פיצה עם בולגרי? ופה מאיטל עם השטויות שלה במחשב. מה זה? בוא נלך לראות מה זה. מה הן יראו לי? אה, מגניב! אז רגע, רגע, בוא נראה את זה. זה כאילו... אה! איזה מגניבה! מה זה תוכנה הזו? רגע, בוא נעשה עוד אפק. איזה חמודות, אנחנו בוא נעשה תמונה מוכנה? חמוד, בואו לחמוד! וואי, איזה יפות. נכון. זה ישר למגזין. אוי, זה שיבש אותנו. יאללה. יאללה, בוא נאכל פיצה. חברות, יש פיצה, ליאת. בואי, את לא יכולה בלי פיצה. אז תתרגילה. טוב, אז לקחתי פיצה עם זיתים. ועוד מעט אני אקח עם פטריות, כי אני אוהבת פטריות. בוא נשים את זה. אבל מה זה? זה... יש למישהי פה? אני אצא שפור את זה? לא. אני אגע את זה כלא? פה, אתה עומד פה. לא, לא הבאתי. זה עושה לך יותר חור ונאצ נרש, אבל אני גם ככה. לא, זה טיפה מנטרי את הצבע, אתה רואה? טיפה. זה מה שעשו לי בדיימון. אז כאן יש לי צופה, שהיא צופה בעצם של כולנו. אז איך קוראים לה? ריאן, זה שם מאוד יפה. ובת כמה? 12. טוב, אז היא איתנו כאן ביום צילומים, היא באה במיוחד. אימא שלה הסטייליסטית, סיגל, הביאה אותה, ואיך את נהנת סבבה. אז אנחנו ממשיכות כאן וזהו. אז העליתי מקודם תמונה מהצילומים, הנה בעמוד פייסבוק שלי, מיכל אם, הדף הרשמי למי שלא יודע, ובבקשה, ורשמתי כמובן, איפה מה שרשמתי? והנה, רשמתי צילומים לאינדולה, מאפרת מורן טרסוב, שיער אמיר בקשי וסטייליסטית סיגל גרוס, וכן, זו תמונה שעמית היחצנית צילמה, שאני ממש ממש אוהבת אותה, היא מקסימה. ומי הצלם שלנו? צלם מפורסם. גיא זלצר זה הצלם שלנו. ופה נטלי מצטלמת עכשיו. מסביר לה מה לעשות. ממש מקצועי, fashion for fashion. יאללה, תשקיעי בנו. עכשיו אני רוצה את הפריים המנצח. אז למי שטועה, זה האודם שאני שמה על השפתיים, הוא של אופרה, ואין לי מושג מה הגוון או המספר שלו. בואו נחדש את השפתון. זה מה שמורן בחרה לי. יותר פיצ'י, יותר ורוד פיצ'י כזה. סוף. אז אולי בנהיפות. זה שלך? לא, זה של רבי. היא זרקה לי את זה ביד. יאללה, עוד שנייה נגמר. את עדן האחרונה חביבה, סוף סוף, אחרי שחיכינו לשנה.
כי פשוט היא איפרו אותה האחרונה ועשו לה שיער האחרונה. שלוש, ארבע, לזרוק פנלים עכשיו. איזה כולה, מה זה ספק אחד הרבה? עוד, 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 תזרקו כמה שיותר, עוד. מי שמעיפה עליי בלונים, זה טוב, זה בסדר, לא לפחד. יפה, יפה, עולה, עולה, עולה. רגע, תן לי רגע, תן לי רגע. רגע, תעשי אותם טלפונים. אני עושה, אני עושה בווידאו, אני עושה בווידאו. ערכות האוויר! שלוש, ארבע. טוב, אז סיימנו את הצילומים, ועכשיו אני צריכה לעלות על מדים ולחזור לצבא. והיה מאוד כיף, ואני כבר אספר לכם איך היה. כולם עכשיו מתלבשים, כמו שאתם רואים, ומתארגנים. מה? הבנות מתפגרות. ורבי מורידה את התוספות. וואי. טוב, אז אני עכשיו בתחנה מרכזית בירושלים, כי אני בדרך לצבא, ואני עכשיו אוכלת ארוחת מקדונלדס, כבר סיימתי אותה עוד שנייה. וכן, קצת מבאס לחזור לצבא, למרות שכיף לי בצבא, אני נהנית, אבל בסדר, היה היום מדהים, באמת, אני כל כך נהניתי עם כולם, עם כל האנשים, ו... היה ממש חוויה מסוג אחר. ועכשיו השעה 6:56. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, כן, חזרתי. היום זה יום רביעי ואני חוזרת הביתה לחג, לשבועות, ורציתי להראות לכם מה בעצם קיבלנו מההפקה, וגם כאילו מה בעצם שיווקנו. שזה המוצרי שיער של חברת אינדולה, וגם פעם ראשונה עכשיו שאני מנסה את קופיקס, מי שלא מכיר, זה סוג של חברה, סניפים, בית קפה, שהכל שם ב5 שקל. אז קניתי את האייס קפה, אני אנסה אותו עכשיו. ממש טעים, שווה 5 שקל. ו... את הכריך הזה, שזה מיקס גבינות. בואו ננסה גם אותו. חשבתי שזה יהיה מגניב בעצם להראות לכם מה אני מנסה בפעם הראשונה, ואם זה שווה את זה. טוב, אז עכשיו אני אנסה ביס ראשון. נחמל. קצת מגעיל שאני אוכלת מול המצלמה. טעים. אז אם ראיתם, נתנו לנו את זה בדיוק בסוף הצילומים. אני אפתח את זה עכשיו מול העיניים שלכם. ויש פה בעצם מה זה? בואו נראה, רשום מאחורה. הנה, זה בעצם זה. זה מסיכה לשיער צבוע עם או בלי שטיפה. יש פה את ה... מה זה? הנה, זה. קונדישינר דו-שלבי ללא שטיפה. ככה זה נראה, ויש פה את ה... זה נראה לי השמפו לשיער צבוע. טוב, השיער שלי לא צבוע, אני לא יודעת עד כמה זה יהיה שימושי. בכל מקרה, פה אני אסיים את הוולוג, מקווה שנהנתם ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!